שלום, כאן מושיק באתר TGSpot, והיום אני רוצה לדבר על פוטבול מנג'ר 2024, חוויה ריאליסטית של ניהול מועדון כדורגל שבו אתם המוח מאחורי כל מהלך. אז בלי יותר מדי דיבורים, אנחנו מתחילים. בבסיסו, פוטבול מנג'ר 2024 נשאר נאמן לשורשיו ומציע הדמיה מורכבת ומפורטת של ניהול מועדון כדורגל. על השחקנים מוטלת המשימה לפקח על היבטים שונים של ניהול המועדון, כולל העברות, טקטיקה, אימונים וסקאוטינג. פוטבול מנג'ר 2024 מציג את היכולת לטעון קובץ שמירה מהמשחק של השנה הקודמת, מה שמהווה יתרון משמעותי לשחקנים ותיקים. ישנה גמישות בפתיחת משחק חדש עם אפשרויות סגל שונות, כמו תכונת העולם האמיתי, שמיישרת את העברות השחקנים עם עמיתיהם מהחיים האמיתיים. ואפשרות העולם שלך, שבה אתה מתחיל עם שחקנים שהיו במועדון בנקודה מסוימת בתאריך היסטורי. מנוע התאמה של המשחק ממשיך להתפתח, והפעם הפוקוס הוא על אישיות השחקן והבעתו במהלך משחקים, עם אנימציות מציאותיות יותר ותנועה חכמה יותר. בהחלט אפשר להרגיש שהפעם המשחק משקף טוב יותר את התכונות האמיתיות של השחקנים, מה שמוביל לסימולציה אותנטית יותר של משחקי כדורגל. Set Piece Creator, במיוחד בגרסת הטאצ' של המשחק, מאפשר למנהלים ליצור סט של אסטרטגיות מורכבות בקלות ובדיוק. תכונה זו מדמה באופן מציאותי את הניואנסים של ניהול כדורגל ומאפשרת הקצאת תפקידים אוטומטית המבוססת על החוזקות של השחקנים ובכך מייעלת את תהליך ההגדרה הטקטית. שיפור זה משקף קפיצת מדרגה משמעותית לעבר ריאליזם, המאפשר למנהלים לנצל כל ניואנס טקטי במשחק, המשפר את חוויית המשחק ומוסיף עומק אסטרטגי ויעילות. מלבד מקצה השיפורים של הריאליזם והחוויה הניהולית, גם מעורבות השחקנים הולכת וגוברת, וכך מספקת גם כלי חיוני להשגת יתרון תחרותי או לשיפור ההנאה הכוללת במשחק. ניהול המועדון עובר לרמה חדשה של ריאליזם ואסטרטגיה. תכונה חדשה ומרתקת היא האפשרות להשתמש במתווכים למכירת שחקנים, מה שמביא את המשחק לתיאור מציאותי של הדינמיקה בשוק העברות הכדורגל האמיתי. זו תכונה שמשדרגת את חוויית הניהול ומציבה אתגרים חדשים בפני המנהלים. מנהלים יכולים כעת להשיג סוכני צד שלישי כדי להקל על ביצוע עסקאות, תוך שיקוף של המורכבות של העברות כדורגל בעולם האמיתי. זה משקף את המורכבות והמסע ומתן הנפוצים בכדורגל בעולם האמיתי, מה שהופך את עסקאות השחקנים למרתקות ומציאותיות יותר. הכנסת מתווכים למסע ומתן על העברות מוסיפה רובד חדש למחירות שחקנים ומציעה חוויית שוק העברות דינמית ומציאותית יותר. בנוסף, היכולת להגדיר יעדים מבוססי ביצועים בחוזה שחקנים מציגה ממד חדש לניהול שחקנים. פוטבול מנג'ר 2024 מעלה משמעותית את מערכת האינטראקציה עם השחקנים ותחושת ריאליזם רבה יותר לניהול יחסי השחקנים. הצגת יעדי ביצועים היא משנה משחק ומאפשרת למנהלים להגדיר יעדים ספציפיים לשחקנים, מה שמשפיע על ההתפתחות וזמן המשחק שלהם וגם על המורל והיחסים שלהם עם המנהל. תכונה זו מוסיפה שכבת עומק לאינטראקציה בין המנהל לשחקנים ומשקפת את האתגרים העומדים בפני מנהלי כדורגל מהחיים האמיתיים. דגמי השחקנים והתאורה שופרו ומספקים הצגה ברורה ומושכת יותר מבחינה ויזואלית. הדגש על אנימציות שחקנים מציאותיות על פני טקסטורות מפורטות משפר את האותנטיות של סימולציות המשחק ומאפשר לשחקנים להבחין בקלות בתנועות שחקנים ובהרכבי הקבוצה. פוטבול מנג'ר 2024 מציע חוויה משופרת ועשירה בתחום ניהול הכדורגל המשלבת ניהול אסטרטגי עמוק עם סימולציה מציאותית. המדורה החדשה מוסיפה רובדים של אסטרטגיה וריאליזם, מעמיקה את החוויה הכוללת ומשקפת את המורכבויות של ניהול כדורגל בעולם האמיתי. זווית המבט המקיפה והחדשה על ניהול המשחק מוסיפה עומק ומעורבות לכל מי שחולם להוביל קבוצת כדורגל להצלחה. עם שיפורים משמעותיים וחידושים, עומק ואתגר גם לוותיקים וגם למתחילים, המשחק מומלץ במיוחד עבור אוהדי הז'אנר. המשחק זמין למחשב, לקונסולות הפלייסטיישן, אקסבוקס, נינטנדו סוויץ' ולמכשירי אפל, אייפון ואייפד.